המחזור הראשון של החוג לפרסום ותקשורת שיווקית ביקשו לעשות מפגש מחזור. פתחנו את החוג הזה כשהוא בעצם החוג היחיד בפרסום ותקשורת שיווקית עם דגש על עולם הדיגיטל. פתחנו אותו בעצם מאפס. לא היה מחזור כזה. התחלנו לשווק אותו, והמחזור, החבר'ה האלה הגיעו אלינו ראשונים. הם מספרים לנו על ההצלחות שלהם ועל הדרך שבה הם יישמים את הכלים שהם רכשו בתואר. מבחינתי, אין שמחה גדולה מזו. אני הולך לדבר על איך למעשה התמודדתי עם הפחד במה שלי. פחד במה שהוביל אותי לעשות במשך הרבה שנים משהו שאני לא כל כך אוהב. ואיך ברגע שהתמודדתי איתו, התחלתי לעשות מה שאני אוהב. והדבר אני חושב הכי חשוב כדי שתוכן יעבוד, התוכן צריך להיות אישי ואוניברסלי. זה אומר שמי שקורא את הדברים שלי מרגיש שהוא פותח דלת אליי הביתה, הוא רואה אותי, אבל הוא גם רואה את עצמו. ואז זה גורם לו גם לרצות לשתף את זה ובאמת להיות חלק מהדבר הזה. היי, קוראים לי ראוי צררו קפלן, אני מנהלת שיווק של דרמלוג'יקה ישראל. יש לי טיפ מאוד מיוחד לגרום ללקוחות, איך אתם תגיעו ללקוחות ישירות לפתח ה... לא יגלה לכם, אם תרצו תמשיכו לראות. מתחווי העבודה משותפים ברחבי העולם הגדילו את ההכנסות בעזרת וופינג ב-7 מיליארד דולר מאז 2013. כישלון הוא רק משוב להצלחה, אז אני חושבת שזה דבר חיובי וטוב. שלום, אני רון לוינסון, מרצה בקריה אקדמית אונו ועובד ב-monday.com, ובואו לשמוע את ההרצאה על הדרך שלי להצלחה. ואנחנו נוטים לקבל החלטות על בסיס ה-remembering self ולא ה-experiencing self. וזה הרבה פעמים בעיה עם אושר בכללי ואיך שאנחנו מסתכלים על החיים. ועכשיו כשאני פוגשת פה את כולם ואני רואה את כולם עובדים, מסדרים אחד לשני עבודה, שומרים על קשרים, מתפתחים בחיים שלהם וזוכרים כל כך טוב אותנו ואת חוויית הלימודים כאן, אני באמת באמת מתמלאת, חייבת לומר, בהתרגשות וגאווה גדולה.